כולם חושבים שהם נורמליים. הנורמטיבי היחיד הוא המשוגע. ומי הוא המשוגע? הבחורה עם הבוטוקס המוגזם? הבחור עם הפייסל לאור ירח? הבחורה בלבדות בבר? או שמא הנשמה שמצאה את הרוחניות שבה? אולי זו הדרך שתוכלו לקבל את עצמכם. המשוגע כבר קיבל את עצמו כפי שהוא, את חייו כמו שהם, ואת העולם יפה, שמח וצוחק יותר. המשוגע הוא הנורמלי החדש. המשוגע זה האינסוף בכל היקומים. גלו את השיגעונות שלכם, או יישארו נורמליים עד יום מותכם.